היושב ראש, אם תרצו עזרו לנו רבות מתחילת המאבק שלנו. ורונן יעלה לשאת דברים. משפחות שכולות, אתם יכולים לראות שעם ישראל אוהב אתכם. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר על רויטל. רויטל סרי נולדה ב-62 בירושלים, אחות למיכל ונעמה. רויטל למדה בבית ספר היסודי יפה נוף שבירושלים, והמשיכה לתיכון במגמה ביולוגית, והייתה פעילה בתנועת הצופים, מתנדבת במגן דוד, ובמיוחד הייתה ילדה טובה שאהבה לצייר. לאחר שהשתחררה מחיל האוויר, היא החלה ללמוד בחוג לשפות באוניברסיטה העברית, וב-84 יצאה לטייל עם חבר שלה בהרי ירושלים. במהלך הטיול השניים נתקלו באיסה עבד רבו. תחילה איסה כפת אותם, ואחר כך הוא ירה בהם מטווח אפס. רויטל נרצחה בגיל 22. היא הותירה הורים ושתי אחיות, אבל חלומותיה וחייה הותרו בידי חיית אדם רצחנית שנמצאת פה ועומדת להשתחרר בעוד מספר שעות. השכול הרצחני עיוור לימין ולשמאל, השכול עיוור לעשירים ולעניים, השכול עיוור לאשכנזים ולמזרחים. בשביל השכול ובשביל הרוצחים כולנו יהודים בני מוות. אני רוצה לשאול את ראש הממשלה מה קרה לך. אתה לא רואה שעם ישראל בוכה היום? בנותיו של עם ישראל עמדה פה אחות שכולה ובכתה. אתה אח שכול שאח שלך נפל בשביל לא לשחרר מחבלים מהכלא. מה קרה? אתה שטבעת את הביטוי לא ייתנו לא יקבלו. אתה משחרר מחבלים, ואנחנו המחוות שהיום בבוקר קיבלנו טילים מעזה. זה המחוות שאנחנו מקבלים, פיגועים ועוד פיגועים. פעם זה היה מאוד פשוט, לא הסכמנו לשחרר שום מחבל עם דם על הידיים. אחר כך שחררנו רוצחים בלית ברירה כשהיה בידיהם חייל חטוף. היום אנחנו משחררים בשביל כלום, בשביל הזכות לדבר עם מי שמסית לרצוח יהודים. מעסקת שליט כבר 44 מחבלים חזרו לכלא על ניסיונות לרצוח יהודים. שאלו אותי לפני כמה דקות כמה עיתונאים, למה אתם זועקים? הרי הממשלה כבר הסכימה והלב שלה אטום. עניתי להם שהחובה עלינו היא לזעוק בשם השכל הישר. שחרור מחבלים לאחר שקיבלו כבר שוקו ולחמניה ותואר ראשון בקייטנה שנקראת הכלא הישראלי תביא לנרצחים נוספים. ויותר מכך חובה עלינו לצעוק כל דמי אחינו זועק עלינו מן האדמה. אינני יודע אם הממשלה שומעת, אבל אני עומד כאן בשמו של רויטל שאינה יכולה לצעוק, ובשם שאר הנרצחים, ומבקש לזעוק את זעקתם המושתקת והעצובה. דמנו לא הפקר, הבו לנו צדק. דם יהודים הוא לא הפקר. אני רוצה להעלות לבמה את חברת הכנסת אורית סטרוק, שתומכת רבות במשפחות השכולות